שלום, אני לירן, ואני רוצה לספר לכם על מקום שכל אחת ואחד מכם חייבים להכיר. עדי, בת 9, לא יכולה להצטלם. אני מדברת בשמה. היא עברה התעללות מינית על ידי סבא שלה, ואז החליטה לספר. נדב, בן 13, לא יכול להצטלם. אני מדבר בשמו. הוא עבר פגיעה מינית באינטרנט, ואז החליט להתלונן. יעל, בת 15. היא לא יכולה להצטלם, אני מדברת בשמה. היא עברה פגיעה מינית בבית הספר מתלמידים גדולים שהיא מכירה, ואז היא החליטה להתלונן. הבת שלי לא יכולה להצטלם. אני מדברת בשמה. היא עברה התעללות מינית על ידי אבא שלה. ואז הגענו לבית לין. ואז הגענו לבית לין. ואז הגענו לבית לין. ואז הגענו לבית לין. כאן, במרכז ההגנה בית לין בתל השומר, הילדים וההורים מקבלים עזרה מיידית ומענה מקצועי ותומך מאנשי הצוות. תחת קורת גג אחת, במקום המותאם לילדים ונוער, נמצאים עובדת סוציאלית, חוקרת ילדים, חוקרת נוער מהמשטרה ורופא. ההגעה אלינו לבית לין מונעת טראומה נוספת לילד. אם נפגעתם או שמעתם על מישהו שנפגע, פנו אלינו, אל תחכו, אנחנו נעזור לכם.